שלום, אנחנו שמחים מאוד לארח שוב את האלוף פרופסור איציק בן ישראל, שעומד בראש מרכז המחקר הרב-תחומי לסייבר באוניברסיטת תל אביב. בפעם שעברה שוחחנו איתו על האתיקה של מכונות לומדות, והפעם אנחנו רוצים להתעדכן מהם הנושאים העתידניים שהוא עוסק בהם. לאחד נחשפתי בעצמי, שזה הנושא של הערים החכמות, אז נתחיל בזה, ואחר כך נלמד גם על נושאים מרתקים חדשים, שהוא מוביל אותם ברמה לאומית. איציק, תודה רבה שבאת שוב. תמיד אנחנו נהנים ללמוד ממך וגם הקוראים שלנו. שמעתי אותך פותח את יום העיון על המחקר בתחום הערים החכמות במדינת ישראל. ראשית למדתי ממך שכדאי שנדבר על העיר בעידן הדיגיטלי. אני אשמח שתגיד על זה כמה מילים. ובכלל, איך אתה רואה את הנושא של הערים החכמות? זה להיט בעולם שהולך ומתחזק. אני עוסקת בזה 20 שנה. ואני רוצה להבין מזווית הראייה שלך, כמי שמוביל את נושא החדשנות כל כך הרבה שנים, איך אתה מסביר את הסיפור של הערים החכמות בתעודה שלו וגם במהות שלו? תחכים אותנו. תודה רבה. בפעם שעברה שדיברנו, הזכרנו בין היתר את הטכנולוגיה העיקרית הדומיננטית של המאה ה-20, לפחות מאמצע המאה ה-20, שהיא המחשב. ויש לה המון שימושים, המון דברים טובים, ויחד איתם גם אנחנו אולי נדבר אחר כך קצת על סכנות שיוצאות מהעניין הזה. אחד מהם, זה כל מיני שימושים בחיים היומיומיים שלנו. לי בבית למשל יש מקרר, שאם מסתכלים על, פותחים דו דלתי כזה, שתי דלתות, אשתי קנתה אותו, ואני פותח את הדלת הימנית, אני רואה למעלה כתוב Smart Diagnosis. וציור של טלפון, של סמארטפון. אני שואל את אשתי, מה זה הציור הזה? אז היא אומרת לי, אמר המוכר כך. המקרר הזה, אם תהיה לו תקלה, מה שלא סביר כי זה מקרר מצוין, אם תהיה לו תקלה, כל מה שאת צריכה לדאוג זה שהסמארטפון שלך לא יהיה יותר רחוק משני מטר מהנקודה הזאת. הוא יקים קשר, הסמארטפון, בלי לדבר איתך, המקרר יקים קשר עם הסמארטפון בלוטוס, כמו שיש שאנחנו נכנסים לאוטו וזה מתחבר, ישלח דרך הסמארטפון שלך הודעה לחברת החזקה של המקרר, אני גר ברמת שרון, החברת החזקה בפתח תקווה, ומשם המחשב של חברת התחזוקה ישלח לך בחזרה לסמארטפון הודעה שביום ראשון בין השעה הזאת לזאת הוא יגיע, הטכנאי, ולא סתם, הוא יבוא כבר עם החלפים, זה לא כמו שבאים בדרך כלל, אומרים אני אבוא עוד פעם, עכשיו אני רואה מה הבעיה, ויוגע עם החלפים הנכונים, כי המחשב הודיע לו כבר, איזה מחשב תשאלי, איזה שיש בתוך המקרר, הודיע לו כבר שמה צריך לתקן. אז זו דוגמה שאתה לא, אנחנו לא מרגישים, אבל פתאום בתוך המקרר יש לי מחשב. אני אומר תמיד לכל מיני חברים שלי, שאני כל בוקר כשאני עובד לעשות החלב, אני רואה את הנקודה הזאת, אני עוצר רגע ושוקע בהירורי. שואל את עצמי, מה עוד יש שם שאני לא יודע עליו, כן? על זה אני יודע. נכון. אשתי ואני דרך אגב הפסקנו לדבר במטבח. בקיצור, הכל ללא ידיעתנו בכלל, כן? נכון. מי יודע מה עוד הוא שולח דרך הסמארטפון שלי? ולמי? כן. ומקרר סיני. אנשים שהתחילו ליישם את כל הדברים האלה, באו עם רעיון שבהתחלה הוא התחיל ממה שקראו בית חכם. עוד לא היה עיר חכמה, היה רק בית אחד. והרעיון של בית חכם היה באמת לקשור, קודם כל לשים מחשבים וסנסורים בכל מיני מחשבים ביתיים רגילים. חלק גדול יש לנו כבר. יש בהשאלה בטלוויזיה, במיזוג אוויר, בכל מיני דברים יש לנו כבר. לקשור את כולם ככה שהבית יהיה חכם. שהמכשירים האלה ידברו אחד עם השני. אם הם, למשל, אם הסמארטפון שלי יודע שאני צריך לקום בשעה מסוימת, נניח ככה, הוא יודע שאני צריך להיות בשעה מסוימת באיזשהו מקום, כי זה כתוב לי ביומן בתוך הסמארטפון, אז הוא יכול ללכת אחורה ולהעיר, האלארם הוא גם נמצא בתוך
המכשיר הזה, ידברו המכשירים אחד עם השני, יפעיל את הרדיו, שגם בו יהיה את הצ'יפ שיאפשר את זה, יפעיל אותו בתקשורת, כי אני מתעורר לכל הרדיו, ונעשה בית חכם. אחר כך יתברר שהפוטנציאל הוא הרבה יותר גדול, כי אם יש לך כבר בתים חכמים, אז אפשר לצאת, לחבר אותם אחד עם השני, ואז אפשר דברים מסוג אחר להשיג, כמו למשל, יעילות בחלוקת החשמל. זה בכלל לא שייך למה שאני מרגיש ולא מרגיש, אבל אם אין מספיק חשמל, כי כמו בישראל, אנחנו מייצרים בדיוק את כמות החשמל שאנחנו צורכים, וכל פעם שמסיבה כלשהי אנחנו קצת מגזימים, אז חברת חשמל מחבה, אם זה לא קורה מעצמו, מחבה אזורים מסוימים בארץ, ואומר די לה, עכשיו לא יקבלו, זה יקבלו. אפשר אם אני יודע, אם אני אוכל לחבר את כל המערכות האלה והטכנולוגיה שאנחנו קוראים לה Internet of Things, IoT, היא כבר מצויה בידינו, אני יכול לעשות את כל העיר חכמה. הדוגמה הכי טובה זה תחבורה, כמובן. נוסעים מכוניות מפה לשם, משם לכאן, כל אחד מאיתנו מאזין ל-Waze, ואומר אני, וכולנו מאזין ל-Waze, ואיפה שהיה פנוי לפני רגע, וכולנו זורמים לשם, נהיה בזקק. אם היה מערכת ש-Waze של כל העיר, לא שלי ושלך, כן? הייתה יכולה לארגן ככה את הנתיבים שיעברו מכוניות בצמתים בלי הרבה חיכוך ובלי הרבה מעצור. ואין ספור דוגמאות, ולאט לאט התחילו לדבר בעולם על ערים חכמות. היום העיון הזה שאת הזכר הוא תוצאה של מחקר שנעשה במרכז הסייבר של אוניברסיטת תל אביב, שאת השם המלא נתת, רק אני רוצה להוסיף שהוא על שמו של בלווטניק, ובמרכז הזה יש היום כ-250 חוקרים, שכשני שליש מהם באים דיציפלינות הטכנולוגיות, דהיינו מדעי מחשב, הנדסת מחשבים, מתמטיקה, דברים מהסוג הזה, וכשליש באים מהפקולטות האחרות באוניברסיטה. וזה דוגמה למחקר כזה. כל המרכז נקרא מרכז למחקר רב תחומי, מחקר אינטרדיציפלינרי, כי האמונה הבסיסית שלנו, הרעיון הבסיסי שעליו הכל מבוסס אומר, שלמרות שלרוב הבעיות של הסייבר יש פתרונות טכנולוגיים, הבעיות לא טכנולוגיות. אם את לא מביאה בחשבון את הפסיכולוגיה של המשתמשים, את ההתנהגות של ההמונים, מה שאנחנו קוראים, הפסיכולוגיה החברתית, את השיקולים חוקיים, ערכים דמוקרטיים כאלה ואחרים, העדפות פוליטיות. את לא מבינה את כל הדברים האלה, אם לא את מביאה אותם בחשבון, את לא באמת מבינה את הבעיה. ואם את לא מבינה את הבעיה, את לא יודעת איזה טכנולוגיה בסופו של דבר צריך לפתח בשביל לפתור את הבעיה הזאת. לכן, מראש, כשני שליש מחוקרי המרכז באוניברסיטה, כולם חוקרי אוניברסיטת תל אביב, הם באים אומנם מהדיציפלינות הטכנולוגיות, אבל כשליש באים מהפקולטה למשפטים, בית ספר למנהל עסקים, פסיכולוגיה, כלכלה, מדעי המדינה, הכל בעצם משולם בתוך הדבר. ודוגמה מצוינת זה המחקר הזה שנעשה על ערים חכמות, ארבעה אנשים הובילו את המחקר הזה. בראש הקבוצה מהארבעה הזאת עומדת פרופסורית לגיאוגרפיה. ותשאלו מה שייך גיאוגרפיה לחכמה. בגלל שבאוניברסיטת תל אביב, גם בהרבה אוניברסיטאות אחרות בעולם, ערים בדרך כלל הם נחקרות על ידי פקולטות וחוקרים לגיאוגרפיה. משתתף פרופסור טלי חתוקה, חוקר שני זה פרופסור ערן תוך, הוא בא מהנדסה, כי אי אפשר לדבר על כל הדברים האלה כמובן בלי הנדסה. החוקר השלישי הוא פרופסור מיכאל בירנהק למשפטים, כי עיר זה מקום שחיים בו אנשים וצריך חוקים וסדר ומה מותר לעשות ומה אסור לעשות, כי כל הדברים האלה שציירתי מקודם, הדברים הנפלאים שאפשר לעשות, לעשות את החיים שלנו יותר אפקטיביים, יש להם תמיד גם איזה בעיה שאפשר לנצל אותם לרעה באיזשהו מובן וצריך מערכת חקיקה מסודרת, והחוקרת הנוספת, הדס צור, היא מסוציולוגיה, בגלל ההיבטים האחרים.
אחת המסקנות של המחקר, זה מחקר שנמשך כבר כשלוש שנים, אחת המסקנות של המחקר הייתה שמוטב לדבר לא על עיר חכמה. כי אין עיר טיפשה. לא, לא רק בגלל זה, כשאומרים עיר חכמה, תשומת הלב מיד נופלת על המילה חכמה. זאת אומרת, חכמה זה סמארט, זה כינוי שאנחנו משתמשים בו לאחרונה לכל דבר שאנחנו מכניסים לתוכו מחשב. כן, יש פצצה חכמה, מה היא חכמה? הרי יש בתוכה מחשב שמאפשר להגיע בעצמה ליעד. להגיע בעצמה ליעד. יש כמעט איפה שאנחנו אומרים סמארטפון. מהו סמארט יחסית לפון רגיל? יש בתוכו מחשב. אנחנו משתמשים, אבל זה מסב את תשומת ליבנו ישר לטכנולוגיה. לעומת זאת, היינו צריכים לדבר על עיר, כי בשביל מה יש עיר? אנשים צריכים לחיות ביחד, להתפרנס ביחד, עיר שחיים בה אנשים, עם כל הבעיות שזה עושה, מכל התחומים האחרים, שבה אנחנו משתמשים יותר בטכנולוגיה החדשה שלנו, במחשבים, בשביל לפתור את הבעיות, בשביל לעשות הכל יותר יעיל וכל הדברים מהסוג הזה. ולכן מוטב לקרוא לזה העיר בעידן הדיגיטלי, בעידן המחשבים. כן? זה שם הרבה יותר טוב מהשם עיר חכמה, וזה דבר שלא כזה ברור מאליו. כן? הקבוצה הזאת היא הראשונה שיוצאת עם הרעיון הזה, וזה ממש לא ברור מאליו. יש כבר גישוש, הייתי אומר, לעלות רמה אחת מעל ולדבר על מדינה חכמה. כן, אז זה לא הערה פוליטית עכשיו מה שאני אומר. לא, אני מדברת על אזורים חכמים. או אזור, בסדר, בדרך. להגיד שתל אביב תהיה חכמה ורמת גן טיפשה, זה לא הולך כשמדובר על מערכות משולבות. אחד, נגיד, יש כבר היום מדינות שהכריזו, יש להם פרויקט לאומי ויש להם פונקציות ממשלתיות שמטפלות בזה, על למימוש הרעיון של סמארט ניישן, בדרך כלל זה מדינות קטנות, דוגמה זה סינגפור, שההבדל בין העיר סינגפור והמדינה סינגפור הוא לא כזה גדול, כן? אבל אנחנו בדרך לשם לדעתי בכל העולם. באיסלנד, ראית, שיש התפתחות. כן, איסלנד גם יש. אבל הם רק 300 אלף. בדיוק. אבל אני אומר, אלה הניצנים. אלה הניצנים, שאומרים, עדיין שאומרים מדינה בניגוד לעיר, מתכוונים לכך שהאפליקציות האלה של המחשבים יתעסקו לא רק בדברים שמעניינים אותך בעיר, זאת אומרת, הבית שלך, התחבורה שאת, כן, ההגעה ממקום למקום, אלא פונקציות עירוניות אחרות. שאומרים מדינה, אפילו אם זה, אין הבדל גדול בין המדינה לזה מבחינת השטח, מתכוונים שגם פונקציות אחרות יהיו חכמות, זאת אומרת, ובעניין הזה של חכמות זה לא רק המחשב לפני עצמו, זה צריך להיות גם ידידותי לאנשים הגרים בעיר. אני לא יכול להגיד רק אלה, רק הדור החדש, הוא ייהנה מזה, כי אתה צריך להקיש את כל מיני דברים שאנשים מהדור של פעם כבר אי אפשר ללמד, אי אפשר לעשות. אתה מדבר קודם כל על דגש הוא העיר, התושבים, האנשים, המחשבים האלה, הטכנולוגיה הזאת צריכה לשרת אותם, צריך למצוא את הדרך ש... בדיוק כמו שאני לא יכול להגיד, שאני עכשיו עושה איזה דיזינגוף לצד ההוא, יהיה רק לאנשים תחת בגיל 20. זה בלתי מתקבל על הדעת, כן? ברור. אז אותו דבר בדיוק. אז זה לא רק סיסמה, זאת אומרת, מאחורי זה עומד רעיון פילוסופי בעצם, יותר עמוק מהסיסמה שקשורה בכך. וכמו שאמרתי, זה עדיין אנחנו פחות או יותר בשלב הגדרת הבעיה, ולא בשלב הפתרונות. פתרונות לחלקים מסוימים עובדים עליהם, לחלקים אחרים עוד לא, אבל המחקר הזה הוא מבחינת הנושא, הוא סוג של מחקר פורץ דרך, שהוא מגדיר טוב יותר את הבעיה, כן? הוא מגדיר יותר את הבעיה, לכן גם עכשיו יהיה קל יותר לכוון פתרונות לזה. זה אחד מ-70 מחקרים שה-250 החוקרים באוניברסיטת תל אביב עושים, כשאני אומר 250, אני מדבר רק על חוקרי האוניברסיטה. אז עושים את זה יחד עם חוקרים חיצוניים, לפעמים זה אוניברסיטאות אחרות, גם בארץ, גם בחוץ לארץ, לפעמים זה תעשיות, זאת אומרת, אם אני רוצה לעשות מחקר על, כמו דוגמה שנתתי מקודם, ניצול יותר טוב של החשמל וכיוצא בזה, אז צריך אנשים שמבינים מהצד של התעשייה של החשמל. במקרה שלנו זה חברת חשמל, אבל דברים מהסוג הזה,
זה מרכז הסייבר. אז אני רוצה לשאול איך אתה החלטת לבחור בערים חכמות כאחד הנושאים. האם הייתה פנייה אליך, זה מאוד מעניין לי, איך דברים מתהווים. או שזאת הייתה יוזמה שלך לבחור את הנושא של ערים חכמות או ערים בעידן המחשב, בעידן הדיגיטלי, כאחד הנושאים החשובים. כי אני מאוד להוטה לעסוק בנושא הזה, דווקא בגלל הממשק שבין טכנולוגי לסוסייטי, שזה מה שמעניין אותי, אני באה ממדעי החברה. אבל איך אתה הגעת לזה והתנעת המחקר כל כך מרתק? זה די פשוט, זאת אומרת. קודם כל, מרכז הסייבר הוא לכשעצמו הוקם כתוצאה של החלטת ממשלה, שבכל אוניברסיטאות המחקר בארץ, ויש ויכוח עם אריאל זו אוניברסיטה, הבחינה הזאת, לא נשים את זה בצד. נכון. אבל כל אוניברסיטאות המחקר בארץ, לא המכללות, יהיה להם מרכז למחקר סייבר. שהממשלה, זה אחת מ-13 המלצות, שהממשלה אישרה וקיבלה אותם, הפכה אותם להחלטות ממשלה, במאי 2011, כתוצאה מאיזה עבודה שבזמנו ראש הממשלה מינה אותי לעשות אותה, ובסוף זאת אחת המלצות. עכשיו שאני יורד לרמה של המרכז, והוקמו דרך אגב מרכזים כאלה, האוניברסיטה הפלילית הייתה הראשונה שהקימה, וזה גם המרכז הכי גדול, אבל הוקמו מרכזים כאלה גם בכל האוניברסיטאות המחקר האחרות בארץ. לא כולם מתעסקים בכל תחומי הסייבר, יש אוניברסיטה, למשל בחיפה, הם מתעסקים יותר בצדדים הלגליים ופחות בצדדים האחרים. כל אחד, כמו שהוא בחר לעצמו, כי לפי התחומים שחזקים מאוד בעצמו, אוניברסיטת תל אביב היא בעצמה רב-תחומית בעניין הזה, אפשר ללמוד בה הכל, ולכן היא כמעט המרכז הרב-תחומי. עכשיו, בתוך המרכז עובדים כמו בנהלים האקדמיים הרגילים, זאת אומרת, אנחנו מפרסמים כל שנה, כל קורא, אנחנו פונים, הכל קורא מופץ לא רק לחוקרי האוניברסיטה, אלא גם לכל האוניברסיטאות האחרות בארץ. אנחנו מקבלים הצעות, ויש ועדה מדעית, ובוועדה מדעית יש 10 פרופסורים מכל הפקולטות הרלוונטיות, ואחרי שאנחנו מסננים את מה שנשאר, מסננים זאת אומרת מוציאים החוצה, את מה שנשאר מעבירים לשיפוט חיצוני, כי זה אוניברסיטה. ושיפוט חיצוני ברוב המקרים, כמעט בכולם, זה בחוץ לארץ, זה לא רק בארץ. ובסוף, מה שעובר את כל המבחנים האלה, ממומן. כמובן שבתוך הקול הקורא, יש לנו השפעה מסוימת על הדברים שיבחרו, כי בקול הקורא אנחנו מפחדים באיזה תחומים אנחנו מחפשים את ההצעות שאותם נבחר. ועיר חכמה מההתחלה הופיע אצלנו ברשימת הנושאים כן. האלה. כן. אבל זה עובר את כל המבחנים האקדמיים הרגילים, ובסוף, אם זה עובר באמת, אז הוא ממומן, בדרך כלל אנחנו ממימון לשלוש שנים. והדוגמה הזאת היא אחת מכ-70 נושאי מחקר שונים, שהיום עובדים עליהם במקביל בתוך האוניברסיטה. אתה יכול לנבא לאן זה הולך קדימה, או לעשות סיכום ביניים, כי יש לך באמת ראיית מקרו מרתקת. לאן זה הלך עד עכשיו, ומה אתה מרגיש כבר, ויש לך סיגנלים, לאן זה הולך קדימה, התחום הזה שנקרא מחקר של העיר בעידן הדיגיטלי. איפה אתה רואה את הפוקוס עד היום, ולאן לדעתך זה הולך, כי את סטטוס קוראים מנהלים, והם אנשי מעשה, והם רוצים לדעת איפה כדאי להשקיע מאמצים. אגב, גם ברמת העיר, גם אנשים שמנהלים את הערים בעיריות, וגם ספקי הטכנולוגיה שנותנים להם את התשובות. כן. אני חושב שזה די ברור. אנחנו, כשהתחלנו את המחקר הזה, התחומים שבהם התעניינו היו יחסית צרים, זה סייבר, אני מזכיר, המרכז מחקר סייבר. אמרנו, בסוף יהיה בעיר חכמה
לא משנה איזה שימושים, אבל יהיו המון מחשבים קשורים זה לזה ושיצריכו להעביר אינפורמציה גם בתוך הבית שלך וגם בין ה... בין תושבים, הבתים ובין השכונות. בין הבתים ובין השכונות וכל הדברים הללו. וכל זה, אם זה יעבוד כהלכה, ייתן לנו יתרונות, אבל הוא פותח פתח למה שאנחנו רואים bad guys, לגורמים עוינים, לגורם עוין החל ממדינה, דרך ארגוני טרור, כל מיני קבוצות אידיאולוגיה שלפעמים מטורפת, וקלה, וסתם פושעים שרוצים לעשות כסף מה... כי זה יוצר פגיעות, אנחנו נעשים תלויים במחשב, וזה יוצר מיד פגיעות, וגורמים עוינים, חייבים לעצור את הפגיעות הזאת, לא לטובת המטרה המקורית, לטובת הציבור שאנחנו חשבנו עליה, אלה שבנות המוח. התחלנו מזה, וזה אני חושב מגמה שלא לא תיפסק, ולאט לאט כמובן הבנו שאנחנו חלק מנסים לפתור איזשהו היבט של בעיה שהיא בעצמה הרבה יותר גדולה. ובמקביל הטכנולוגיה לא מחכה, אנחנו דיברנו פעם שעברה על חוק מור שאומר שכל שנה וחצי בערך יש לי הגדלה פי שניים פחות או יותר בעוצמת המחשוב. כן. וזה הרבה, כי זה 2 כפול 2 כפול 2 כפול 2. זה הרבה מאוד, וזה לא מחכה לנו, זאת אומרת, עוד אנו עובדים, ובינתיים העוצמות המחשוב, כוח המחשיבים הולך וגדל, גידול אקספוננציאלי, ולכן יש הרבה מאוד שימושים שלא היו אפשריים לפני 5 שנים, ושחלקם הם מאוד קשורים למה שדיברנו עליו עכשיו, והכי בולט שבהם, אם את שאלת אותי מה המגמה, כן. הכי שבולט בהם זה הכנסת המערכות שאנחנו קוראים להן באנגלית, artificial intelligence, AI, או בעברית, בינה מלאכותית. זאת אומרת, מחשבים ותקשורת בין מחשבים, שלא רק יעלו את קבלת המידע, העברת המידע, וניתוחו, וכל הדברים הללו, אלא גם יקבלו במקומנו חלק מההחלטות שהיום בני אדם מקבלים. הדוגמה הכי טריוויאלית והכי בולטת זה המכוניות האוטונומיות, שזה כבר כמעט על הכביש, כן? עוד לא, רק בניסויים בינתיים, אבל במקומות מסוימים בעולם כבר מכוניות כאלה נוסעות בעיר בשביל לבחון את הסוג של ניסוי כזה. מה זה אומר? במקום הנהג, שהוא זה שמחליט, יש לך מכונה והיא זאת שמסתכלת על העולם, יש לה מצלמות, יש לה רדאר, יש לה ככה, והמכונית מחליטה לבד אם היא מאיטה, אם היא מאיצה. האוטו שלי, דרך אגב, זה שאני נוהג בו, הוא חצי אוטונומי, זאת אומרת, פונקציות מסוימות הוא עושה לבד, וזה בעיה. זאת אומרת, אני לא מוריד את העיניים מההגה, דרוך כל הזמן יושב בחשש, והמכונית דוהרת, והיא נוסעת איזה 100 קילומטר בשעה לאוטוסטרדה, והיא מתקרבת, אני רואה ברחוק שהמכוניות לפניי, האורות אדומים, בדיוק על זה, והיא מתקרבת, לקח לי הרבה זמן ללמוד לסמוך על זה שהיא תעט לבד. זה לא פשוט הדבר הזה, כן? היא מאיטה והיא מתקדמת... וכשאתה מפעיל את הפונקציה של הקרוז קונטרול. כן, כשאני מפעיל את הפונקציה הזאת, והיא אוטונומית לגמרי. כן? אז המצב שאליו אנו שואפים זה שבני אדם בכלל לא יהיו בלופ, לא יהיו בכלל. אז עושים את זה בשני שלבים, שלב ראשון המכונית תנהג ואתה תהיה דרוך ו... תתערב בזה, ובשלב השני בכלל לא צריך לו. תקרא ספר. אתה תקרא ספר, והמכונית תגיד לך, הגענו ליד. ואפילו כאלה שמנתחים את זה היטב, חושבים שבסופו של דבר אנחנו גם לא נחזיק מכוניות. סיבה שבני אדם מחזיקים מכוניות פרטיות היא נוחות. זאת אומרת, אני רוצה לצאת מהבית ולא ללכת לתחנת האוטובוס כי יורד גשם או תחנת הרכבת. אפילו אם תהיה תחבורה ציבורית, לא כמו שיש לנו בתל אביב, אלא כמו שיש בערים מתוקנות, כן? ואותו דבר, אני רוצה לרדת בפתח של הבנק שבו אני, ואני לא רוצה עכשיו ללכת, היום שקוראים בשפה המקצועית, המייל הראשון והמייל האחרון. נכון. בעיר. במקום שבה אני בסך הכל בסוף נכנס למכונית. ואומר לה, בנק לאומי, והיא מורידה אותי בנק לאומי,
מה עם חנייה? אני אגיד לה, שיא לך חנייה ותחזירי ב-10, כן? אז היא תיסע, אם כל כך היא לא תהיה איתי כל הזמן, היא תיסע לבד, אני לא צריכה ללכת מהחניון. כפסע בין זה ובין זה שאני אגיד, אני בעצם לא צריך להיות בעל מכונית פרטית. מספיק שאני כמו אובר בסינון הזה, או גט טקסי, אז מין לעצמי מכונית, היא תיקח אותי מהמקום למקום הזה ותיעלם. אני כל כך אני לא רואה אותה. אתה תבנה שירות ולא מוצר. כל זה בתנאי שזה יהיה נוח כמו המכונית הנוח זמין, ולא שאני אבקש ואגיד לטוב עוד שעתיים, אנחנו מגיעים אליך כי יש בעיה בזמינות עכשיו. יותר מדי אנשים, כמה שזה מוזר, שעושים את החשבון, אנחנו צריכים הרבה פחות מכוניות, אם אני עושה את החשבון כמה מכוניות צריך כל רגע בעיר, הרבה פחות ממה שיש. כי רוב הזמן אנחנו בתכונות, לא עמסות, ואז צריך הרבה פחות שיש, אז גם הזמינות תגדל. אז זה יהיה הצד הבא. בכל אופן, לשאלתך, אם את רוצה תשובה ככה, הכי בולט לאן אנחנו הולכים, זה להכנסת היכולות של בינה מלאכותית כמעט לכל תחום בחיים שלנו בעיר. לא רק בערים, זה הרבה יותר מזה, זה גם בביטחון, זה גם בתעשייה, בכלכלה, אבל עכשיו דיברנו על הערים. אז אם נרחיב עכשיו מן הערים החכמות לבינה מלאכותית בכלל ולשיחה על AI, ולמדתי ממך בשיחה המכינה שאתה מוביל עכשיו את הנושא הזה, אז אולי בכל זאת תספר קצת מאחורי הקלעים לקוראים שלנו, לצופים שלנו, לאן הולך הנושא הזה של ה-AI ברמה לאומית כמובן. ברמה לאומית, אני אסכם במקרו, כל המהפכת הסייבר שעשינו במדינה ב-6-7 שנים האחרונות היא מזה שלקחנו נושא טכנולוגי, סייבר, שהתאים מאוד לאילוצים וליכולות ולמה שאנחנו קוראים בגדול לאקוסיסטם במדינת ישראל. כי היה לנו מערך אקוסיסטם, אין מילה טובה לתרגם את זה. אני יודע שכולנו משתמשים בזה. היה לנו מערך מתאים להייטק, שזה עובר להתעסק במחשבים ובתקשורת של זה. נתנו לו איזו הזזה קלה, לא בנינו משהו מאפס, אחרת לא היינו מספיקים בזמן כזה קצר. הזזה קלה לכיוון הסייבר, והיום, שנה שעברה, היינו 8% מהשוק העולמי בייצור מוצרי סייבר אזרחיים, מוצרים ושירותים, ומה שיותר מעניין, 18% מההשקעות בעולם של המגזר העסקי בסייבר, כל העולם משקיע המגזר העסקי בסייבר, קחי 18% מזה, הולך לישראל. כן? ואנחנו לא 18% מהעולם. מכיוון שאנחנו הבנו כבר שהצד הבא יהיה בינה מלאכותית, אז אנחנו רוצים לחזור על אותו דבר עם בינה מלאכותית, כי גם כאן זה מתאים מאוד למה שיש לנו כבר. ועוד פעם לקחת את אותו אקוסיסטם שעשינו לו פעם אחת הזזה לכיוון הסייבר, עושה לו עוד הזזה קטנה, זה לא משהו גדול, לכיוון הבינה המלאכותית, כי זה היכולות שצריך לזה, המערכות שצריך לזה, הקשרים שצריך לזה בין כל מיני גופים, כולם קיימות במיני בינה מלאכותית, כמו שהן קיימות בסדר, כמו שהן קיימות בהייטק בכלל. ולכן ביוני האחרון, ראש הממשלה השתכנע בסופו של דבר שזה הכיוון, והוא מינה את אותי ואת פרופסור אביתר מתניה, שהיה 6 שנים ראש מערך הסייבר הלאומי. הוא מינה את שנינו לעמוד בראש מיזם לאומי מדעי-טכנולוגי, שאמור להגביר את יכולותינו בביטחון ובכלכלה, ואין אחד לא הולך טוב בלי השני. בסביב ה-AI, ולהפוך תוך 5 שנים את ישראל לאחת מ5 המדינות המובילות בעולם ב-AI, מה שזה די דומה להגדרה שהוגדרה בזמנו על ידי אותו ראש ממשלה וניתנה לי ב-2011 בתחום הסייבר, עכשיו בתחום ה-AI. ולצורך זה יש לנו היום כבר כ-250 איש, חלקם באים מהממשלה, חלקם פרופסורים באוניברסיטה, חלקם באים מהצבא, חלקם באים מהתעשייה. כל ראשי, כל מי שאת חושבת שצריך להיות קשור למיזם כזה לאומי, שמכיל את כל הגורמים, גם את הממשלה, גם את הביטחון, גם את התעשייה, גם את האקדמיה, חינוך, בתי ספר, מה שעוד מי, חינוך אני מקווה מבתי ספר, כלה
באוניברסיטאות, ואפילו אחרי זה, הכשרות, מה שאנחנו קוראים להם. כל הדברים הללו, כל ה-250 איש האלה, החל בויתר ובי עד לאחרון האנשים, הכל בהתנדבות, ככה גם עשינו בסייבר. וואו, זה מדהים. והדבר הכי מדהים זה שלא היה אחד שאמר לי לא. וואו. אחד לא היה שאמר לא. ועובדים בקצב די גבוה, בשביל להגיש לממשלה תוכנית איך עושים את זה. אנחנו זה לא יקרה תוך כמה חודשים, אז אנחנו מגישים תוכנית 5-שנתית, זאת אומרת, ייקח כמה שנים לבצע את זה, אם נצליח כמו בסייבר זה יהיה מהר, אם לא אז יהיה יותר איטי, צריך לזכור גם שבינה מלאכותית היא הרבה יותר רחבה מעצם ההגדרה, מאשר העולם של הסייבר. היא דרך אגב, דרך אגב, רלוונטית גם לעולם הסייבר, כן? זאת אומרת, זה לא סתם... בהתחלה אמרנו, טוב, נו, זה די ברור. בסייבר, אחת מהבעיות זה שיש איזשהו מתח בין יעילות ההגנה על מערכות הסייבר ובין הפרטיות של האזרחים. עכשיו אמרנו, פרטיות של האזרחים זה לאו דווקא הפרטיות האישית, זה לא רק הפרטיות האישית של כל אחד מאיתנו, שמספרי כרטיס האשראי שלו, או התיק הרפואי שלו יפורסם, או דברים אחרים, אלא מדובר גם בכלל על הפרטיות. המשק לא יכול לעבוד, העסקים לא יכולים לעבוד אם אין להם יכולת לשמור על מה שאנחנו קוראים סודיות עסקית. זה הרבה יותר... זה קניין רוחני. קניין רוחני, זה הרבה יותר רחב מרק למה אני רגיש שיפרסמו עליי. נכון. ואת הבעיה הזאת, בוועדה שגם כן, ועדה שאני עמדתי בראשה אחרי הוועדה הראשונה, אנחנו פחות או יותר פתרנו, בחיים שום בעיה לא נפתרת אף פעם עד הסוף, כי אתה כל הזמן צריך להמשיך, אבל פחות או יותר פתרנו על ידי הכנסה מכונות, לא בני אדם, שיקראו את הביטים שרצים ברשת ויאתרו את התוכנות המזיקות, את הווירוסים, בלי לרדת לרמת התוכן. וכי מקודם, איך ידענו שמשהו הוא וירוס או לא, אתה צריך לפענח את התוכן ולראות אם זה סתם מייל שאני ואת קובעים בינינו מתי ניפגש ואיזה בית קפה, זה דבר אחד, ואם זה וירוס, יש לו צורה אחרת, וככה זיהינו את הווירוסים וההגנה הלאומית הייתה על ידי זה שהווירוסים האלה סולקו מהרשת. היום אנחנו עושים את זה עם מערכות בינה מלאכותית. יושבת מכונה, היא קוראת את כל החומר כמויות שבן אדם לא יכול לקרוא בכלל, ברמת הביטים. לא יורדים לרמה של התוכן, ורק אחרי זה מזהים. אין בכלל בני אדם שמסתכלים בזה, זה הכל ברמת הביטים. מזהים את אותם הביטים שההתנהגות שלהם היא לא נורמלית, יש כל מיני שיטות לזה. זה איסוף של בינה מלאכותית לסייבר. מהר מאוד גילינו שזה גם הפוך. עכשיו אם אני עושה משהו לבינה מלאכותית, כמו המקרר או החשמל או זה, אני צריך גם להגן עליו בסייבר. כן, זאת אומרת, הוא צריך לדרך שהוא גם מאובטח, אמרתי לך, נכון. אז זה דו צדדי, ומהר מאוד גילינו שזה גם תלת צדדי. איך יכול להיות תלת צדדי? אנשים שהבינו, וזה כבר קיים בעולם, אנשים שהבינו שאחת מההגנות על מחשבים היא באמצעות מכונות, באמצעות בינה מלאכותית, התחילו לפתח אלגוריתמים. לפרוץ את המכונות האלה. לפרוץ את המכונות האלה, מי פורץ אותן? גם מכונות. זאת אומרת, יש מכונות של בינה מלאכותית שנלחמות במכונות של הבינה מלאכותית שמגינות על האזרח, וזה יימשך ככה לדעתי לנצח, כי כל פעם שנחסה את הפתרון לאיום הזה, אז יהיה משהו לכך, זאת אומרת, זה הולך, כל עוד מחשבים יהיו חלק בלתי נפרד מהחיים שלנו, זה ילווה אותנו כנראה לנצח, עד שמישהו ימציא זרע יותר טוב מהם. ממש מדהים. אני רוצה לשאול שאלה שהיא יותר בתחום החברתי-כלכלי. אנחנו מדברים על העידן הדיגיטלי ועל המחשבים שמביאים לנו הרבה מאוד תועלות. אנחנו מבינים שאפשר להיות חלוץ בזה, כמו שאתה מצליח להוביל חלוציות כזאת עכשיו כבר בסיבוב לאומי שני, וזה בלי לחשוב על מפאת. שזה עשית שם סיבובים ביטחוניים שעליהם לא מדברים. ובעצם אני מניחה שאתה למדת היטב איך מקימים אקוסיסטם, או אם לא מקימים אותה, איך מנהלים אקוסיסטם. ומהחוויה
שלי, רוב המנהלים לא יודעים לנהל אקוסיסטם, הם יודעים לנהל ארגון היררכי, טופ דאון, בצורה מאוד מסודרת, שדרות ניהול וכן הלאה וכן הלאה. אתה מספר כאן על איך אתה מנהל מערכת שקודם כל, כל כך הרבה אנשים מתנדבים לעבוד אצלך ולא מקבלים בכלל תשלום, ומזה יש תובנות בעיניי, כמי שבא ממדעי החברה, מרתקות לטובת מנהלים. אני הייתי שמחה שאנחנו בנושא הזה דווקא נשוחח לקראת סיום הרעיון, כי זה ממש מרתק בעיניי. אז מה התובנות שלך? איך מזיזים? אמרת מזיזים. לוקחים את ההייטק, מזיזים לכיוון הסייבר. עכשיו לוקחים מזיזים לכיוון הבינה המלאכותית. איך אתה עושה את זה? קודם כל, אני שתי אמות ככה לדברים שאתה אמר. א', אפילו בצבא, שזה מלך זה ארגון היררכי, ובו אתה נותן פקודות וכולם עושים, זה לא באמת כך. כי הקצינים הכפופים לך, או החיילים הכפופים לך, יש הרבה דברים שהם צריכים לעשות. דברים שלא מאמינים, הם יעשו כלאחר יד, או לצאת ידי חובה, דברים שהם מאמינים בהם, הם יעשו אותם עם כל הלב. אז עניין הסוגיית הניהול והזה, היא לא יותר פשוטה בצבא, כמו שאנשים לפעמים טועים, אני מדבר לפחות בדרגים הבכירים, אני לא מדבר על דברים, מטלות פשוטות, כן? לא כל כך פשוטה כמו שאנשים נוטים לחשוב, והיא כל כך שונה כמו שנוטים לחשוב מניהול בחיים האזרחיים. והעניין השני הוא זה ש... זאת אומרת, העיקרון בניהול בכלל, אני חושב, זה לא המקצוע שלי, לא למדתי ניהול, אבל התעסקתי בו. אבל אתה מנהל מצטיין? העיקרון בניהול בכלל הוא להתגבר על הדחף שיש לכל אחד מאיתנו להחליף את כל האנשים במערכת בכל החלטה חשובה, כן? כל אחד מאיתנו הוא מנהל כי הוא מבין בשטח. הרי לא מנהלים מסביב מישהו מנהל או שהוא הגיע לשם בזה, כי הוא הגיע ממשהו אחר ולא מבין כלום. ואז יש לו דחף שהמוח שלו הוא זה שיחליט בשביל כולם. והרבה מאוד פעמים אתה נתקל בזה שבאים אנשים עם רעיונות והם מנוגדים לה אינסטינקט שיש לך, כאילו, כן, זה לא יעבור, זה לא יעבור. אבל אם כל דבר יעבוד רק לפי מה שאתה חושב, אז רק מעט מאוד דברים יעבדו, כן? ברור. וזה לא עובד ככה, בטח לא, שאתה רוצה לעשות דברים שהם על גבול המהפכה, כן? נכון. אז זה, אפילו פה, בעניין הזה סיפרתי לך שעל 250 איש היום שעובדים על הכנת תוכנית ל-AI, יש לה, לכאורה, שני מנהלים, זה פרופסור ביתר מתניה ואני, אבל אנחנו לא, אנחנו עושים את זה אחרת, כן? זאת אומרת, אפילו הוועדה שבסוף צריכה, בסוף יש המון המלצות וצריך איכשהו לחתוך ביניהן. אז הוועדה שיש ועדה של שבעה אנשים, שהיא בסוף צריכה לחתוך בזה, אפילו אנחנו לא קוראים לה ועדה מחליטה, הוועדה אנחנו קוראים לה ועדת היגוי. היא נותנת כיוונים לוועדות מלמטה, כן? כדי שכל אחד מהם יבדוק את הסוגיות ויבוא עם משהו מבוסס לדברים כאלה, ואז תיווצר איזו שפה משותפת, ובסוף נגיע כולנו בצורה קוהרנטית לאיזושהי מסקנה, ולא בהורדות ידיים או בדברים הללו. זה היתרון העצום הזה שאתה לוקח 250 איש מכל המגזרים וכולם... שהתנדבו? כולם התנדבו. עכשיו גם עוד הערה, אף אחד לא עובד בשבילי, זה לא, הם עובדים בשביל הרעיון הזה, שלקחת את נושא ה-AI, ולהפוך אותו למוטיב מרכזי בחיי הכלכלה והביטחון, לא היחידי כמובן, אבל למוטיב מרכזי בחיי הכלכלה והביטחון של מדינת ישראל. ולא בשבילי או בשבילו או בשבילה, זה לא... לא, זה בסדר, זה לא, אבל זה לוקח אותנו כן לתובנה, שבעיניי זה גם יהיה יפה לסיים איתה, שאנשים מתנדבים, באמת מתנדבים, ואנשים בכירים, אני מבינה, מכל הסקטורים, כמו שתיארת, הם מתנדבים למשהו שיש בו משמעות, שיש בו שליחות. נכון. והציונות לא נגמרה כנראה. צריך רק למצוא את הדרכים שהיא תדבר לאנשים הצעירים של היום, שהם יהיו שותפים לדברים בעלי משמעות לכלכלה, ולביטחון של מדינת ישראל. את יותר מצודקת. אני הולך הרבה מאוד פעמים יותר ישראלים, וטוב שזה ככה, הם עם מאוד ביקורתי.
אני אומר שזה טוב שזה ככה, כי בלי הביקורתיות אתה לא יודע שאתה שקוע באיזה בעיה, ואז אתה לא פועל במרץ לפתור אותה. זאת אומרת, כל הדחף שיש לנו להתקדם, לעשות יותר טוב, יותר טוב, זה כי אנחנו, על הפגמים, על הזה, אנחנו מאוד ביקורתיים כלפי. לכן אני אומר, זה טוב שזה ככה. אבל מצד שני, זה יוצר איזו אווירת דכדוך, כי איפה שאתה לא מסתכל, זה לא בסדר, זה לא בסדר. כל מי שאתה פוגש בחור אומר לך, מה שאולך אני אומר לו בסדר, הוא אומר, טוב, אתה מתכוון מבחינה פרטית, כי המצב הלאומי, וכל אחד יש לו איזה בעיה אחרת עם המצב הלאומי, תלוי מה השקפות שלו עובד. וזה לא כך. זאת אומרת, אני כל פעם מנסה לשאול את עצמי, איך באופן אובייקטיבי, נגיד, אתה מתלונן על זה שרוצחים אנשים בזמן האחרון יותר מדי, עושים יותר מדי תאונות דרכים. אני לא מדבר עכשיו רגע על הסוגיות הפוליטיות. אפשר לבדוק את זה, זאת אומרת, אני יכול לקחת, אני עושה את זה כל הזמן. בישראל, מה השיעור יחסית למדינות שאני רוצה לרדום אליהן? אני לא אשווה את ה... אני לא אשווה אותנו לברזיל או לקומות כאלה. בישראל, כמעט בכל דבר, אנחנו באיזו עשירייה ראשונה בעולם. אחר כך אני מסתכל, אני אומר, אני פונה לאנשים, אומר להם, AI, יש תמיכה של ראש הממשלה, בוא נעשה משהו. אין אחד שאומר לא, אף אחד לא מקבל הגורל, זה רק מבזבז את זמנו, מבזבז במחאות, כן? הכל. ולכן אני כל הזמן הולך אופטימי, זאת אומרת, אנשים אומרים לי, מה אתה כזה אופטימי? זה בגלל זה. וואו, איזה כיף. אז קודם כל, אם אתה רוצה, אז גם אני אתנדב בשמחה, כי זה ממש מעורר השראה, ואני רוצה מאוד מאוד להודות לך. זה היה לי מרתק, אז אני בטוחה שזה יהיה מרתק גם לקוראים ולצופים של סטטוס. ובעוד כמה חודשים, בטח נמצא את הנושא המרתק הבא שאתה עוסק בו כדי להזמין אותך שוב. איציק, תודה רבה מכל הלב. תודה, אני מקווה ש...